תכף צהריים טובים, היי. נכון. בוא, אז אני לא אציג אותך, כי אני חושב שאתה מציג את עצמך הרבה יותר טוב ממה שאני יכול, אז מעבר לזה שפרופסור באוניברסיטת רייכמן, בחוג לפסיכולוגיה, ושאני יודע שעברת אחרי המון שנים של ככה מרצה מצטיין בכיתה, פתאום נזרקת להוראה מקוונת, ואולי תשתף אותנו בתלאות ובהצלחות. הצלחות זה מילה גדולה, אני אשתף אתכם בתלאות, אני אספר לכם על הדברים שאני עשיתי, ואני גם אדגים לכם קורס אחד שאני עכשיו, אחד מהקורסים, זה שאני מלמד ממש כרגע. וכתבתי בזה שאני אחלוק איתכם באמת בלבטים, קשיים ויתרונות. אז קודם כל, אני מלמד קורס שהוא פסיכולוגיה קוגניטיבית א' וב', מי שקצת מהעולם, זה סוג של מבוא לקוגניטיבית שמדבר על עולם הפסיכופיזיקה, תפיסה, חישה, קשב, שפה, לא מסוג הדברים שבגללם אנשים באים ללמוד פסיכולוגיה, הם רוצים לטפל, והם ראו את בטיפול, והם קראו את כשפרויד פגש את זה, ואז אני בא להם עם פסיכופיזיקה, אני רושם משוואה על הלוח, הם חוטפים שבץ לב, הם לא עוברים לפעמים את הקורס, כל מיני דברים שלא קורים בדרך כלל בעולם פסיכולוגיה, ואני הרבה מאוד שנים עובד קשה על לחשוב על דרכים שבהם אני יכול לעשות זה כיף, מעניין לסטודנטים, וכיף גם לי, שזה משהו שהוא מאוד משמעותי, כי אם אני נורא לי בשיעור אז נורא לסטודנטים, וגם אני לא בשביל זה באקדמיה, בשביל לסבול. בניתי לי איזשהו מודל שדי עבד לי, ובא הזום והפיל לי את הכל, והיו לי שיחות גם עם ישי שהוא חברי, וגם עם עידן אצלנו, מה שהיה בין תחומי היום, אוניברסיטת רייכמן, שהוא אחראי על טכנולוגיית למידה, ולאט לאט הם שכנעו אותי שאני יכול להעביר את הקורס שלי לקורס אונליין, מאוד מאוד נרתעתי מזה, אני אסביר לכם גם למה, כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה. אמרתי לישי שאני לא בא פה רק עם כמה זה טוב, אני בא לחלוק קשיים. מה שמאוד קשה לי עם זה, זה שקורס, אני מרגיש שקורס אונליין, א' הוא קצת ריג'ידי, כי הוא כתוב, ומצאתי לזה איזשהו פיסוק פתרון, אני אגיד לכם, תכף. שתיים, כי זה קצת הרגיש לי כאילו המוסד האקדמי שלי בא ואומר לי, בוא תכתוב קורס, תכתוב ספר לקורס הזה, וסבבה, כל תקין, אתה לא פתאום תקבל איזה תוספת שכר משמעותית, כאילו, אבל בהצלחה. וזה מאוד הכיס אותי. יחד עם זאת, היום במבט לאחור, אני מתחיל לחשוב ששיטת ההוראה שאני עושה אותה עכשיו היא מחויבת המציאות גם לא בעולם של זום, ואני לא בטוח מה הולך לקרות בעתיד, זאת אומרת, נדמה לי שאנחנו עוד נתקדם קדימה, נדמה לי שאפילו אני לא חדשני מספיק במה שאני עושה, כי אני חושב שהשיטה שאני מאוד מאמין בה, ואני דרכה מלמד את קורס המצטיינים, אני גם אחראי אצלנו על מסלול מצטיינים שהקמתי לפני עשור אצלנו שנקרא Honors, שבו בוחרים סטודנטים בקפידה בסוף שנה א', אחרי מבחנים, עבודות ובלה בלה. אז בקורס הזה אני נותן להם לקרוא מאמרים, אנחנו עושים על המאמרים דיון, הם מציגים את המאמרים, אנחנו מיישמים את מה שהם למדו. יופי של דבר, אני יכול לעשות את הכל שנה עם 12 איש מתוך 400, שזה לא רע, לפעמים 15, אבל אני לא יכול להגיע לכל הסטודנטים, אני לא יכול להגיע בשיטה הזאת, הם גם, אלא אם כן אני אלים ואני לא אוהב להיות אלים, הם לא קוראים ספר, לפחות בחוויה שלי, אולי החוויה שלכם שונה וסחתן עליכם, הם לא קוראים מאמרים, אלא אם כן אני מאוד אלים, אני לא אוהב להיות אלים, אבל אני מחפש לי דרך שבה אני שומר אותם engaged, שומר אותם בעניינים, ועדיין מנהל דיון בכיתה, כי אני מאוד מאמין בכיתה. ואז פיתחנו מודל מסוים שהוא
שוב, אני מרגיש שהוא, אחרי שהוא כולה קיים שנה, אני מתחיל להרגיש שאני צריך לחשוב איך אני אפתח אותו הלאה. אני אציג בפניכם את המודל, אני אראה לכם גם דוגמה, ואני אספר לכם איך הוא התפתח לי. אז קודם כל מה שרציתי, בגלל שזה קורס מבוא, וחשוב לי להגיד, אני לא יודעת כמה זה מתאים לקורס מאוד מתקדם, זאת אומרת, אני אסביר מה זה אומר קורס מבוא למי שלא למד פסיכולוגיה. החל משנה ב' הסטודנטים מתחילים להתפצל, ובשנה ג' ממש יש להם מעט קורסי חובה, ורוב הקורסים הם כבר בתוך כל מיני יחידות, קבוצות, ובשנה א' כולם לומדים אותו דבר, וזה קורסים כבדים, קורסים קשים, שמלמדים אותם את הדברים שאני רוצה שכל סטודנט לפסיכולוגיה ידע. צריך לדעת את הבסיס של פסיכולוגיה חברתית, את הבסיס של קלינית, את הבסיס של קוגניטיבית, את הבסיס של מוח, בסיס של ביולוגית, זאת אומרת, כולם צריכים לדעת בסיסים מסוימים ואז הם יכולים להתפתח. האתגר של הקורסים האלה, לפחות בעיניי, הוא שאני לא בהכרח מלמד סטודנטים את מה שהם הכי רוצים ללמוד. אני חייב לחסות המון חומר תיאורטי עמוק ומהר, כן, כי זה קורס מבוא, יש לי, למזלי, אצלנו הצלחנו לעשות במאבק רב, שאצלנו יש שלושה קורסים של קוגניטיבית, אני יודע שבתל אביב זה שניים, אני יודע שיש מקומות שעושים את זה בקורס אחד, שיהיה להם בהצלחה, זה נשמע לי כמו מסע משוגע, ועדיין יש הרבה חומר לנקז, ואני גם בא לסטודנטים בלי ידע מקדים בכלל. בעוד שבקורס שנה ג' יש לי איזשהו בסיס שאפשר לעבוד עליו, אז אם אני נותן להם משהו לקרוא או לדבר בכיתה, הם יודעים על מה אני מדבר, הם כבר ראו פעם משהו וקוגניטיבית, כאן אני בא אליהם, הם בשוק טוטלי, אין להם מושג על מה אני מדבר בכלל. אני אומר bottom up, top down, בשנה, בסמסטר ב' שאני מלמד אותם השני, הם כבר, בהתחלה הם כאילו בשוק, מה זה בכלל? יש דברים שבאים מהמוח, יש דברים שבאים בחוץ, מה זה אומר? איפה זה? אני צריך את הכל לבנות לאט לאט את היסודות. לכן, אני חושב שיש יתרון מאוד גדול בקורס המשולב שבנינו. איך בנינו אותו? קודם כל לקחתי את המצגות שלי, שאני כבר הרבה שנים עובד עליהן, וניסיתי לבנות מהם סרטונים. התהליך היה אינטראקציה שלי עם מדור טכנולוגיית הוראה, שבו הם קודם כל באו עם הצ'ט כזה, ואמרו לי, את זה תלמד בכיתה, את זה לא. אמרתי, לא, אני רוצה את זה להקליט. אמרו לי, לא, את זה תוריד, את זה תקצץ. ועברנו הרבה על, על, על הידוק, כי לא הכל מתאים. אז אחרי שעברנו על זה, ישבנו וניסינו לתכנן מתוך שיעור שהלוגיקה שלו היא התחלה, מובילים רעיונות, ואז יש סוף. כל הלוגיקה של שיעור, שבסוף אני חוזר על כל מה שהיה בשיעור, באיזה תכלול, באמצע יש נקודות, אתם מכירים את זה, ללמד שעה וחצי. לפתע אני לא מלמד שעה וחצי, אלא אני מלמד 5 דקות. זאת אומרת, חתכנו את זה לסרטונים של בין 5 ל-8 דקות, שזה היה לי המון אתגר. כי עכשיו אני צריך להכניס תוכן, שיש לו התחלה, אמצע, סוף, זאת אומרת, מתחילים לדבר, כאילו אני עושה איזה פתיח מרמז, מסביר, מסכם, מוביל לפרק הבא, וכל זה ב5 דקות. שזה חדש, היה לי לגמרי. עבדנו על זה, עבדנו גם על לנקות את השקפים שלי, ומזה יצרנו סרטונים. אני, לצד, אז תכף אני אראה אותם, אני אסביר, לצד הסרטונים האלה עשינו עוד את הדברים הבאים. הסטודנטים רואים בבית את הסרטון, בכל שבוע הם חייבים לענות על בוחן קל מאוד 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 מאוד, שיש בו 4 שאלות, בוחן שאני עושה אותו קשה הם נופלים, הבנתי, פתחה עשי אותו עם כמה שאלות אתגר כאלה, הם קרסו טוטלית, הבנתי, הוא קל מאוד ממש ברמת הדופק, זאת אומרת, פתחתי סרטון, ראיתי אותו ו...
הבנתי אותו ברמת המינימום, הם חייבים לקבל עובר, בשמונה מתוך 12 תכנים או משהו כזה, אני מודע לכך שחלק מעתיקים אחד מהשני, זה החיים, אבל לפחות הכרחתי אותם לעשות משהו אקטיבי. בנוסף, הם נפגשים איתי למפגש פרונטלי, שכולל גם דיון, וגם בחלק מהמקרים אני מעמיק בחומר, אני מספר דברים שלא שמתי בסרטונים. זה ongoing debate ביני לבין טכנולוגיית הוראה מתקדמת, או איך שלא קוראים לזה אצלנו. אני לוחץ על להקליט גם את חלק מהדברים האלה. אני כבר לא יודע, אני לא בטוח. אני לא יודע, אני מאוד מתלבט ביני לבין עצמי. ממש בחוויות של השנה, כי זה... הסימסטר זה בסך הכל פעם שנייה שאני אלמד את הקורס הזה, אחרי שהסימסטר קודם לימדתי אותו תוך כדי שהקלטתי אותו. אז עכשיו זה פעם שאני יכול להנות ממנו. אני גם הסימסטר החלטתי שאני לא נפגש איתם פעם בשבוע לחצי שיעור, מה שעשיתי עד עכשיו, אלא אני נפגש איתם פעם בשבועיים, אז אני חוזר. פעם בשבוע הם רואים סרטונים, עונים על בוחן, פעם בשבועיים הם פוגשים אותי לדיון והעמקה לשתי יחידות, ופעם בשבוע הם פוגשים את תרגילים. מה עושים איתם את תרגילים? חוזרים על מה שהיה בסרטון, כאשר שוזרים בזה כל הזמן שאלות מבחן. כל הזמן יש להם שאלות מבחן. אני מקפיד על זה. בשבוע הראשון של הסטודנטים שלי, יש להם כבר, הנה שאלה מבחן. מה זה? אימאלה, איך אני פותר את זה? לא! אפשר לפתור. אוקיי. וואלה, אני יכול לשרוד את קוגניטיבית. לא, זה לא יגמור לי את הממוצע, אני לא צריך ללכת ולעזוב עכשיו את התואר. כולם הפחידו אותי, זה אפשרי. כבר בשבוע הראשון אני רואה, בשבוע שאני רואה, בשבוע השלישי. אז המבנה שלי הוא יחידות שהם רואים בבית, בוחן כל שבוע, מפגש איתי פעם בשבועיים להעמקה והעשרה של החומר, מתרגלים כל שבוע, אם זה לא הספיק, אני אכזרי. אם זה לא הספיק, יש להם שני בחנים בכיתה, בסמסטר, ששווים 5%. אפילו עשיתי שיש להם מגן. זאת אומרת, אם הבוחן הוא מאוד מאוד נמוך, יש איזה ציון שיכול לפצות על זה. לא מפריע לי הציון שמפריע לי, אני רוצה שלשמור עליהם אונליין, בתקופה שבה קל להם להתנתק. בנוסף יש כמובן מבחן שלפי התקנון של מלאג בקורס מבוא בפסיכולוגיה חייב להיות 70%. אני שמח אם היה פחות, זה המשחק. ובנוסף יש להם עבודה שעושים אותה או בזוגות או בשלשות שהיא יישומית. הם צריכים בה ליישם את מה שהם למדו. נניח אני נותן להם לראות סרטון אנימציה, איך בסרטון אנימציה אפשר לראות את היישום של קשב. אוקיי? Okay? העבודות האלה הן מאוד מאוד מורכבות לי. אני כבר 10 שנים עובד על לפתח אותם לרמת הרזולוציה של ההוראות של העבודה, הם כבר נהיו איזה 5 עמודים, כי אם לא הם הולכים לאיבוד. סטודנטים שנה א' הולכים בקלות לאיבוד, גם בשנה ב', מאוד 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 מדויק. אחרי הפתיח הזה בואו נראה סרטונים. בסדר? ישי? אוקיי, אז נעשה שייר סקרין. בדיוק בצ'אט שאלו אם תראה סרטון, אז הנה. אז בבקשה, תראה איזה... אבל... תאום. אז בואו אני... מה אתם רואים? כך נראה... כך נראה המודל של הקורס. כולם עובדים עם מודל? עוד אנשים עובדים עם מודל? אני חושב שרובנו, כן. המודל החדש דרך אגב הוא זוועה, מהרבה בחינות, הבחינת ה-UX שלו היא מאוד מאוד בעייתית, אני מתעסק במחקר שלי, מילה אחת המחקר, זה קצת על זקנה ותפיסה וקוגניציה, החץ הזה פה בצד הוא זוועה, הוא גם כחול שזה צבע בעייתי בנגישות באופן כללי, והוא גם פיצי, אם פותחים אותו מקבלים דברים שפעם היו נגישים, אין שום סיכוי לראות אותו, בטח אם אתה במובייל, עזבו. הם מקבלים פה יחידות, לכל יחידה יש תמונה, אוקיי? Okay? יש כאן את כל חומרי הקריאה המרוכזים להם, אתם רואים, כל חומרי הקריאה המרוכזים ביחידה אחת, יחידת הבית. עכשיו בואו ניכנס למשל לשיעור לשלוש, בואו נראה מה יש לנו פה,
יש לנו פה עוד ועוד סרטונים, יש כאן מאמר, את השיעור, כל המצגת שמלווה את כל הסרטונים האלה נמצאת פה, מצגת של התרגול נמצאת כאן, ובחלק מהשיעורים לא בזה, בשיעור הזה, למשל, יש גם רעיון. ותכנסתי כאן גם רעיון בזום עם מישהי שאנחנו במקרה מצדדים את המחקר שלה, היא ישראלית ומומחית בתחום, ואני פשוט מרעיין אותה, שזה משהו שמאוד מאוד עוזר לדעתי. בואו נלך דווקא על שיעור 3. בואו ניכנס לסרטון הזה, לסרטון הזה. בואו, אז ההחלטה להשתמש ב-H5P זה ההחלטה שלך או של החברות בלידה? לא יודע מה אמרת עכשיו. מה זה? אוקיי, ענית על השאלה. תודה. והגענו לפרדיגמה שבה נדבר במהלך השיעור, פרדיגמת ההזנה הדיכוטית. אני מזכיר לכם שיש לנו 4 מטאפורות שנדון בהן, לכל מטאפורה פרדיגמה התואמת לה, למטאפורה של פילטר, הפרדיגמה היא ההזנה הדיכוטית. זה גם הזמן לגלות לכם שאני לא מרחף לי סתם בחלל אפור, אלא אני נמצא כאן באולפן, ותכף הצטרפו אליי הצלם שלנו פבלו, והבמאית הדר, נדגים לכם פרדיגמת ההזנה הדיכוטית כאן בלייב. טוב, מה שאנחנו עושים כאן זה לשבור את הקירות, אני משתדל כל כמה סרטונים לעשות להם משהו ששובר, אחרי שהם כבר 3 שבועות רואים אותי בחלל, אז עשיתי זום אאוט, אני מנסה מדי פעם לעשות את זה בשביל באמת כל הזמן שיהיה להם מעניין ולא ירדמו. המשימה שלי עכשיו היא להיות קשוב אך ורק למה שאומר לי פבלו בערוץ הקשוב, אלן, ולהתעלם מכל מה שאומרת לי הדר, אלן. ככה זה עם הבמאית. בואו נראה אם זה יצליח לי עכשיו, שיהיה לי בהצלחה. חתול, כלב, סוס, גמל, היפופוטם, ולא יודע איך נתקע לי תות שדה בעסק. האזנה דיכוטית, מה השאלות שאנחנו... אני רוצה רק להסביר מה היה כאן. יש כאן 3 דברים שקרו במקביל, ואני רוצה להסביר להם. אחד, הדבר הזה זה למשל מה שקורה, את הסרטון הזה אחר כך ראו המתרגילים שלי, אמרו לי מה הם לא מבינים. מה שהם לא מבינים הוספתי בקוביה כאן, אוקיי? אמרו לי, אף אחד לא מבין ש... אז הוספתי את זה. לפעמים גם אני עשיתי טעות, אחד היתרונות של הסרטון, היה לי בשיעור לפני שבוע, אני טעיתי פעמיים, לא יודע, הייתי עייף, פעמיים טעיתי ולהגיד שתנאי א' גדול מתנאי ב' ובלבל אותם, שזה קורה לי בסרטון, לפעמים זה אפילו נשאר, אז עושים voice over ונגמר העניין, שזה פשוט תענוג. הדבר הבא שעשינו זה אני נורא התעצבנתי, אמרתי לישי אז, כל היופי של השיעור שלי זה הדגמות, איך אני אעשה הדגמות? וכאן פשוט עשינו הדגמה, וזה עובד, עשינו המון הדגמות בסרטונים, הם עובדות והם זוכרים אותם ונהנים מהם, זה לא טוב כמו שאתה מדגים סטודנטים, כי אז כולם צוחקים, לימור עשתה טעות, כולם זוכרים בכיתה, אני יודע, אבל עדיין זה עובד. בואו נראה לכם עוד קצת המשך, ואז נראה בסרטון הבא אינטראקציה שעשינו. היפופוטם ולא יודע איך נתקע לי תות שדה בעסק. האזנה דיכוטית, מה השאלות שאנחנו שואלים? האם אני יכול לבחור למה אני קשוב? האם... בועז, אתה עשית מיוט ועכשיו אנחנו לא שומעים את הסרטון. עשיתי מיוט לעצמי וזה עשה מיוט לסרטון? מסתבר שכן. בית? אוקיי, סליחה. ויותר תכונות סמנטיות, המשמעות, האם אני יכול לאבד את הכל במקביל? אולי אי אפשר לאבד את הכל במקביל? אז למה אי אפשר לאבד את הכל במקביל? אולי מאיזה משאבים, וכן משהו הקודם? אז בואו נראה מה קורה במטלה. אתה יכול להתבקש למקב את הקשב בערוץ הקשור? בואו נראה לכם עכשיו מה עושים הסטודנטים. אני אדבר אחר כך מידע מהערוץ הקשובה. מה שאנחנו קוראים לו הצללה, אתה יכול לעשות ניתור סמנטי, להקשיב לערוץ הקשור ורק לדווח על מילים מסוימות. נניח מילים של פירות. ויש פיצול קשב, אני צריך להיות להזין בשני הצדדים, ולדווח לנטר רק על דברים עם טאג סמנטי, כמו מילים של פירות, או עם טאג פיזיקלי. נשאיר את זה בכפול 2, או שכפול 1.5, או שהרגתי? ישי, מה אתה אומר? סליחה? נשאיר את זה בכפול 1.5 או לא? תשאיר ממהירות, אתה רוצה להראות לנו את כל הסרטון?
אני... זה עוד דקה, אתה יודע מה, אם לא... תראה, תריץ, האמת היא, כמו שאמרת, כמו שהסטודנטים רואים את זה, אם הם רואים את זה מהירות כולה... זאב, אני ברשותך רוצה אחר כך לראות את הסרטון הבא, כי יש ממש חשוב, בוא נגמור את הדקה. בוא נעבור לסרטון הבא. אני חושב שזה חשוב שאנשים ידעו, באמת מחוויית הסטודנטים, הרבה פעמים סטודנטים אומרים, אתם מדברים נורא לאט בווידאו. עכשיו, זה נכון, לדעתי זה נכון שאנחנו מדברים לאט, כי יש מי שצריך את זה. אבל מצד שני, זאת אומרת שלסטודנטים יש תמיד את האפשרות להריץ את זה על מהירות גבוהה, ולקבל את המידע בקצב שמתאים להם. ויש כתוביות, ויש כתוביות. יש כתוביות. אז בואו נריץ את זה, ואחר כך אני אענה לכמה שאלות. נקדם אותו קצת, כי אני רוצה לראות כאן משהו. מסיבת הקוקטייל, סלקציה מוקדמת או מאוחרת? נתחיל בהתחלה. 53 צ'רים שותפיו, חלקם אחרים שהם עשו, ובכיתה קצת נספר מה היה שם, ראו שבאותה מסיבת קוקטייל, אפשר להיות קשור לשיחה אחת. אני אריץ קדימה, סליחה. בגלל שהיעילות של הסיבות השביעי הוא במידת המוכנות הפיזיקלית בין החשוב ולא חשוב, כי הפילטר עובד לפי תו פיזיקלי. קשה קצת להאמין לסיפור הזה, נראה קצת בלתי אפשרי, לכן אנחנו עוצרים כאן, נראה לכם סרטון מגניב, תסתכלו עליו כמה דקות, ותראו איך הנבדקים לא שמים לשום לב, לא שזה, לשום דבר בערוץ הלא קשוב, אלא אם כן קורה שם משהו פיזיקלי שונה, מעניין, מבחין. דיברנו על... אוקיי, הנה דוגמה, הוספתי סרטון, עשיתי שיראו אותו באמצע, לא הראו, אין לי מה לעשות, אבל הנה יש להם אפשרות, לוחצים עליו, הוא נורא נורא מגניב, מראה איזו הפעלה שקשורה לגמרי לחומר ומדגימה את החומר בעולם האמיתי, אוקיי? כן, אגב, בועז, פה אתה מדגים את היכולות של H5P, שאמרת שאתה לא יודע מה זה, אבל היכולת לשים בתוך סרטון קישור לסרטון אחר וכן הלאה, זה מה שנותנת לנו הכלי של H5P, שהוא כיום זמין לכל מרצה בתוך מודל, זה רק אומר עוד קצת עבודה. בואו אני אראה עוד שתי הדגמות של H5P, עכשיו שאני יודע מה זה. המשימה היא עליך להצל אך ורק אחרי ערוץ החשוב. או, זה דבר שאני עושה אותו המון, ועכשיו יש לי סרטון שלם שאני צריך לעבור עליו השנה, כי שנה שעברה לא הבינו אותו, ועכשיו אני צריך להוסיף, זה הרצאת אורח שהקלטתי של מישהי, שהיא מומחית בתחומה, אבל לא מומחית בהרצאתה, ואני לא חוסיף מיליון שכבות, לא מה שהבנתי מהשיעור שנה שעברה, למשל אמרתי להצל. ואני שואלת אמרה, מה זה להצל? כן? נורא פשוט. אני הולך עכשיו לקחת את כל הסרטון שלה, שהוא שיעור 7, שזה תכף, פשוט לעבוד איזה יום עבודה, ולהוסיף המון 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 כאלה. אתה לא חייב, אתה יכול להתעלם מזה, זה לא חובה. עכשיו נראה לכם מה עוד בטח ישמח את ישי, תכף זה יבוא. שוב, אבל מה שאני באמת מעניין אותי, משנייה תלוי הוא, אם תשים לב לכך שמילה חשובה, נניח בשם שלך, נאמרה בערוץ הלא קשוב. בוא נחשוב מה השירות. אם יש סלקציה מוקדמת 100%, הקשב שלי מופנה אך ורק לגילום הפיזיקלי, מה תהיה הנחה, ואם יש לי סלקציה מאוחדת, אני יכול לאבד גם את כל מה שקורה מסביב בעולם הפיזיקלי, וגם כל מה שקורה מסביב בעולם הסמנטי, מה תהיה ההשערה, בואו נעשו לנו את זה. הנה, וזה מה שמשמח אותך, ישי, נכון? זה מה שרצית להראות. הנה שאלה, אם אתה עונה לו נכון, הוא אומר לך, אוקיי? טעית, זאת התשובה הנכונה. זאת אומרת, שיט, רגע, אז עכשיו זה? יש, אוקיי. אני לא הבנתי, אני חוזר אחרונית, רואה שוב, בשיעור אתה לא יכול לעשות את זה. ואני אסיים רק בעוד, להראות לכם דבר אחד מסרטון. רגע, אני אחזור. עוד דבר שאפשר לעשות בסרטונים, זה הוסיף הומור קל. היה שם בקבוק לידי כל הזמן. אני שמתי להם. ממש. לדעתי זה היה קורונה. ונחשוב רגע, אני רבי. האם לדעתכם קשת? כן. תחשבו על זה. טוב, סיימנו, נכון? אני אסתכל על הבקבוק הזה בהרגש, 3 שעות. אוקיי, הם זוכרים את הבדיחה המטומטמת הזאת, אני באמת השתגעתי. וזה נחמד. אני מאוד אוהב לזרוק דברים בתוך הזה של המודל, אני ממש שם כאן המון דברים. אני אוהב את זה שיש להם, רוצים אקסטרה, סרטוני אקסטרה, ידע אקסטרה, והטובות מאוד עושות את זה. זהו, בזה סיימתי להדגים.
אולי נענה לכמה שאלות לפני שאני אחזור לפגישה שמתנהלת במקביל ואני מתחמק ממנה עכשיו, כי אני איתכם. טוב, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה, כי באמת בעיניי דוגמה יפהפייה גם לאיך לבנות קורס וגם לאיך להשתמש בווידאו. אני אשאל אותך שאלה שאולי אחרים מתביישים לשאול, כמה זמן לוקח לך להפיק סרטון אחד? המון זמן. זה עבדות, זה סיוט, זה מעצבן, אחר כך צריך להסתכל על עצמך, אני היום סוף סוף לא מובך מלהסתכל על עצמי, זה לקח לי המון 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 זמן לחיות עם זה, עד שהקלטת, ואני גם זה אלף טייקים ממש, זה כאילו, כל פעם היא אומרת לי, יאללה, 3 שעות נגמור סרטון, ואני בסוף זה 6 שעות, כי עוד פעם, לא, לא טוב, כן טוב, יאללה, נזרום, אבל צריך המון המון זמן. וזה לא רק אתה, בעצם אני מבין שהסרטונים האלה, הפקת אותם באולפן של היחידה לטכנולוגיה למידה, זאת אומרת, יש פה צוות שלם שתמך בך בזה? צוות שלם שתמכתי גם לפני וגם אחרי, והסטודנט והמתרגלים שלהם שמסתכלים על זה, זה הרבה זמן, כמה כסף זה עולה, אין לי מושג, לא אני תמחרתי את זה, אני לא קיבלתי תוספת שכר. התשובה היא תלוית פרפקציוניזם של המרצה. זה, כן, בשלב הסוף אתה מרפא, אתה פשוט מוותר. היתרון הוא כאשר הקורס כבר קיים, אתה אמור להרוויח ממנו שנים קדימה בלי עבודה, אני עוד לא הגעתי לשלב של בלי עבודה. אבל היום כשאתה צריך לעדכן את הקורס משנה לשנה, כמה עבודה זה יחסית לשנה הראשונה? אני עוד לא יודע, כי כרגע מה שאנחנו עושים זה החלטנו על מבצע, אני עובר לכל הסרטונים שלי, אני מוסיף לכל סרטון משהו כמו 60 שאלות מנחות. לכל תת סרטון, כל יחידה, לכל תת סרטון אני אומר, למשל, אז מה זה הזנה דיכוטית? מה הפרדיגמה? מה המשתנה התלוי? מה הייתה התוצאה? כיצד מהתוצאה ניתן לתמוך בתיאוריה א' או ב'? מיני שאלות כאלה, שכאשר הם רואים את הסרטון, הם עושים אמונים עליהם, והם עושה דרך להם להתמודד עם הסרטון. עכשיו אני מפיק את השאלות האלה. אז אספתי על עצמי תיק על הגב, כי עכשיו כל שבוע אני רואה את כל הסרטונים, אני רואה את השיעורים שלי המוקלטים, אני רואה את התרגולים המוקלטים, מפיק מהם שאלות. לא הגעתי לשלב הנחמה והנחלה, אבל אני מאוד מחבב את הרעיון הזה של השאלות. אני לא יודע אם הסטודנטים משתמשים בזה, אבל אני מרגיש שאם אני הייתי סטודנט, זה מאוד עוזר לי, שאוקיי, מה רצית שאני אבין מהסרטון הזה? הנה, כל 10 שאלות האלה. אתה מסוגל לענות אליהם? אתה במקום טוב? אני מסרב לענות אליהם בכיתה למרות שהם מבקשים, אני מסרב לבדוק דף של השאלות האלה, כי זה לא, זה, תסתכל, הכל בסרטון, עד כאן. טכנית, מה אורך הממוצע של סרטון, כמה סרטונים בממוצע יש לך לשיעור? אני נע ונד, יש לי קורס הזה, שהוא המתקדם יותר, זה משהו כמו 30 דקות, בין 20-30 דקות, הקורס הבסיסי יותר, שבו צריך לעבור הרבה יותר מונחים, הגיע אפילו עד 45 דקות, 40 דקות לפעמים, יש המון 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 מושגי יסוד. 40 דקות לכל סרטון? לא, 40 דקות לכל יחידה. אוקיי, אבל זה מחולק סליחה? 8 סרטונים של 5 דקות, בקורס הזה, שהוא קורס יותר מתקדם, מה שראיתם עכשיו, זה משהו כמו 5 סרטונים של 5-8 דקות. ואיך הסטודנטים מגיבים? בטירוף, הם בטירוף, הם באמת בטירוף. לא, זה היה, זה מדהים. הם עשו להם גם משוב מעבר למשוב הרגיל. היחידה לטכנולוגיית בלה עשתה להם משוב משלהם, טירוף. עכשיו, בשלב מסוים זה היה לנו, שנה שעברה לנו מפגש אחד עם סטודנטים. טרחתי להביא את אחד מהצוות, בכוונה הבאתי אותו. ואז אמרתי להם, זה האיש שבגלל של הסרטונים, היה סטנדינג אוביישן של הכיתה. מתים על זה, הם מתים על זה. ואני גם אגיד למה, ואולי בזה אני אסיים. אני חושב שזה ספר הקורס. ספר הקורס שלהם הוא כבר נהיה להם משהו שאני הכרחתי אותם גם לקרוא. לצערי הרב, זה ספר הקורס. ולשם אנחנו הולכים. אני חושב שיותר ויותר ככל שאנחנו, הדברים משתנים, ספר קורס הוא ספר שהוא אונליין, אינטראקטיב, ספר שהוא מילים בתוך כריכה עם תמונה, פחות מזיז סטודנטים, אלא אם כן זה המתקדמות והמתקדמים.
טוב, שמע, זה בהחלט משפט סיום ככה מאוד חזק. אם יש עוד, אם יש, ושואלים גם מה לגבי ההישגים של התלמידים? היו לי כבר שני סמסטרים בקורס הזה, יותר, משהו שלושה. ההישגים מצוינים, אני לא רואה, קשה, תדעת מה אני אחזור בי, קשה לי להעריך, אבל לא הייתה, לפחות לא הייתה ירידה, לא הייתה ירידה בהישגים בשום פנים ואופן. כן. קשה לי עוד להעריך, אני רוצה עוד... טוב, אין לך בדיוק RCT, זה לא שעשית כיתה אחת ככה, כיתה אחת ככה, ושמת אותם רנדומלית, כאילו? בדיוק, וגם אני יכול להיות שגם במבחן, אני כותב אותו כל שנה מחדש, הוא לא בדיוק אותו דבר, וזה... יש, אבל אני מוכרח להגיד שבדברים היותר, אחת הבעיות של הקורס שלי שיש בו דברים יותר מתמטיים, שעם קבוצה של סטודנטים לפסיכולוגיה זה בעיה, שם אני מרגיש שהם מאוד מאוד צריכים את התרגול. מאוד מאוד. כמה שהסרטונים שלי לא מפורטים, והם מאוד מפורטים. מאוד. יש צורך במישהו שישב ויתן להם שאלה, והם לא מצליחים לפתור אותה, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אין מה לעשות. אני לא חושב שאנחנו... לכן קראתי לזה ספר קורס. זה לא מחליף דיון בכיתה עם מרצה, ותרגול עם התרגל. בעיניי, אני לא יודע, כל אחד עם המוסד שלו, זה לא יכול להחליף את זה. אני לא אוהב מוקים. אני לא אישית. אני חושב שיש ערך בזה שאני יושב איתם בכיתה, מספר להם על מחקר עדכני שקרה עכשיו שראיתי בכנס, ואיך הוא מתחבר לחומר. ולמה החומר שאני מלמש אותם הוא לא חומר אבש משנות ה-60, אלא רלוונטי עכשיו לייצור אפליקציות היום. יופי, תודה רבה, באמת המון המון תודה, אני בהחלט נהניתי. יש עוד שאלות אחרונות לפני שאנחנו משחררים את בועז? שאלה אחת, בועז, שלי שככה מציע, אתם יכולים להשתמש בחומרים האלה, בתכנים שאתם מפתחים, גם בקורסים אחרים, נוספים של התחום, או שזה אתה כרגע שומר את זה לקורס ספציפי? אני שומר את זה לקורס ספציפית, זה היה יכולת נחמד, אם הייתי מסוגל לקחת מזה קטעים קטנים ולחבר אותם לקורס מתקדם למי שלא למד את הקורס הזה. נניח במנהל עסקים, הם רוצים קצת להבין על קשב, על שפה. עוד לא עשיתי את זה, זאת אפשרות מעניינת. היא לא כל כך פשוטה, אבל אפשרות מעניינת. אתה צודק. קל, כן, אתה מצביע. היי, שלום. קרמל סקורצקי, מהפקולטה לרפואה של בר אילן בצפת. יכול להיות שאני התחברתי באיחור, יכול להיות שכבר התייחסו לזה. בועז אמרת, דרך אגב, אתה יודע שסטודנטים מעתיקים אחד לשני, אבל זה מה שיש. יכול להיות שיהיה דיון שלם על הנושא הזה. ואולי זה לא המקום, כי זה נושא אחר, אבל רציתי ככה להבין איך אתה תופס את זה, ואיך זה משפיע בכלל על ההשקפה שלך. שאלה מצוינת, נורא נורא פשוט. הבחנים שהם מקבלים כל שבוע הם לא לציון. אי אפשר, אם אתה לא עשית שמונה, אין לך עובר. ולכן אם הם מעתיקים אחד מהשני, אני חי עם זה, ולו בכך שהם היו צריכים לדבר עם מישהו. אני עושה גם רנדומיזציה, זאת אומרת, הם לא יכולים להעתיק א', ב', ג', ב', הם חייבים לדעת שהתשובה לשאלה זה המשפט הזה. ואם הם העתיקו, לפחות הם היו צריכים לקרוא את התשובה לשאלה. התחלה לא רעה. עבודות, אני עושה להם כך שאני עושה רנדומיזציה, הם לא כולם מקבלים את אותה עבודה, זאת אומרת שהם צריכים ליישם עקרונות של קשב לסרטון שהם ראו, אני עושה רנדומיזציה, כל אחד מקבל עיקרון אחר. לא כולם מקבלים את אותו עיקרון, נניח שמונה, כל אחד מקבל אחר. ואז, אוקיי, יהיו, בוא נגיד, בכיתה ענקית יהיו שש קבוצות שעם אותו עיקרון, שמונה לא נורא. אבל זה לא כל כיתה אותו עיקרון. במבחן עצמו, בתקופת הזום, אני הייתי מזועזע מהאפשרויות של ההעתקה, היום זה כבר נגמר. הפסקתי לעשות בחנים, הפסקתי לעשות, הייתה לי פעם עבודת בית, שמאוד אהבתי אותה. נתתי להם שאלה ממבחן, עם טוויסט, ויש להם 24 שעות לענות עליה. נורא אהבתי את זה, חשבתי שזה מעולה. עד שהבנתי שזה one class, one exam, one answer. כולם מעתיקים מכולם. אז הפסקתי עם זה.
אין יותר משימה של 24 שעות, במקום זה יש להם בוחן בכיתה של 4 שאלות אמריקאיות. כי באמת נמאס לי מהקטע הזה. זאת בעיה. זאת בעיה ודורשת ממני, שים לב, הציון שלהם מורכב, תראה ממה. מורכב מזה שהם חייבים להיות נוכחים, כי אחרת אין להם עובר, לפחות להיות בחיים ולעשות את זה. יש להם שני בחנים בכיתה, שביחד עם 10%, יש להם 20% שזה מטלת משימה גדולה שהם צריכים לעשות, פלוס מבחן. זאת אומרת, אני באמת נותן להם המון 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 סוגים שונים של הערכה, ולו הייתי יכול, הייתי מוריד את המבחן ל-50%, אבל המל"ג מכריח כי זה קורס בסיס. אני חושב שאנחנו חייבים לגוון את שיטות הערכה. אני עד היום סוחב את הפצעים והצלקות, מזה שהייתי צריך, כל הציון שלי מורכב ממבחן אמריקאי בקורס, קוגניטיבית, שקיבלתי בו 80. כמו שאתה מבין, זה לא מנע ממני להמשיך פסיכולוג קוגניטיבי, אבל עד היום אני סוחר את זה. שזה משעשע, אני בן 47, כבר פרופסור, ואני לא סולח על זה. כי אני ידעתי את החומר, מעולה ואהבתי אותו. אבל אני לא יודע לפתור מבחנים אמריקאים, וזה יצבן אותי שלא הייתה לי את ההזדמנות להפגין את מי שאני ומה שאני יכול. כי על הזדמנות אחת ל-20 שאלות אמריקאיות. לכן אצלי אין את זה. דרך אגב, המבחן שלי הוא לא מבחן אמריקאי. יש בו 25% אמריקאי, 25% השלמת שורה ו-50% תשובות קצרות. אני עושה המון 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 שיטות מתוך מטרה, כל אחד קצת טוב פה, קצת טוב פה, קצת טוב פה, בסופו של דבר אני נותן לסטודנטים את האפשרות להצליח בקורס, שכשהם מתחילים אותו, הם אומרים, זה הקורס שאני הכי שונא, שהם גומרים אותו, אני לא אגיד שהם מחליטים כולם להיות פסיכולוגים קוגניטיביים, אבל לפחות זוכרים אותו באהבה. זה האתגר שלי כל שנה. אז בוא, אז ככה, בדרך, ביקש ממך לדבר על וידאו, דיברת איתנו על תכנון הקורס בכלל, על איך לשים אותו במודל, על H5P, שאפילו לא ידעת שזה H5P, וסיימנו בהערכה. המון תודה, אני שוב, אשחרר אותך, ואנחנו גם, יש לנו עוד כמה דברים בתוכנית.